יש אפשרות שגם יצדק. אין אפשרות. אם הוא צדק, זה בגלל שהקרן הוא צדק. בסדר. רגע, אני רוצה... אבל בואו... אולי שאלה בשביל להבין את זה. אם האדם הוא... אנחנו אומרים שהאדם הוא הראשון, הוא הבורא, אז לא יכול להיות התנוצצות לאנשים מסוימים. יכול להיות, אבל זה תמיד בצמצום. אבל קודם כל, תקשיב, קודם כל... הרי הוא עשה את ה... את המושב היה שם. נכון, אז הוא יודע שזה יהיה עוד חודש, נגיד. אז אולי הוא נתן לו רמזים. לא. אני אסביר לכם, אז יש כמה דברים. מהיבט מסוים, כן, אלוהים תכנן שיקרה, אמר לו שיקרה, בסדר? היבט קלוש ביותר. למה זה היבט מאוד נמוך? מה נמוך? קודם כל, כי זה תמיד בצמצום. אף אחד לא יכול לדעת לפרטי פרטים מה יקרה, כדי לדעת לפרטי פרטים, אתה כבר צריך להיות שם, לחוות את כל הזמן ואת המקום. כדי לחשוב על מה יקרה שם, אתה צריך את כמות הזמן שלקח לתהליכים האלה לקרוא שם. מה זה, אני... אף אחד לא יכול להגיד לך לפרקן. ודאי שלא. כדי לדעת מה יקרה שם לפרטי פרטים. בטח שלא, הוא ידע את זה, מישהו. אבל אז בוא נתקדם קדימה. בתכלס, כל רגע המציאות נוצרת מחדש בכלל. מה יש פה לדבר? איזה פרטים, איזה ניבוי? אבל אני שלא... כל המציאויות קיימות כל הזמן. יש כרגע מקום שבו עכשיו יש ביפן עוד רעידת אדמה, בעולם מקביל, אותו יפן רק עוד רעידת אדמה. אז תגידו, איך הביאתי פעם, איך הוא ידע, אפילו לא שמע חדשות והוא ידע. יש, ויש מקומות שגם יש כאלה שאומרים איך הביאת אדם, יש גם את זה. הכל קיים כל הזמן, ואתה כל פעם רואה אופציה, ומה שייך, ניבה, לא ניבה, זה מה שייך בכלל, מה זה מי ניבה? כל האופציות קיימות כל הזמן, כל האופציות קיימות כל הזמן, ואתה בכל פעם חווה אופציה אחרת, ויש אופציה שאתה יודע, ויש אופציה שאתה לא יודע, וגם זה שאתה יודע זה רק אופציה, וגם זה שאתה לא יודע זה אופציה, יש את כל הצורות כל הזמן, אז מה המשמעות הדבר? כלום. זה משמעות לאלה. האם יכול... מה שאני אגיד לך, השולחן הזה מאוד קרוב לאלוהים, כי הוא תופס פה הרבה מקום, נכון? אלוהים תופס מקום, גם השולחן תופס מקום, הוא קרוב לאלוהים. מה? זה התגלות אלוהית, נכון? זה התגלות אלוהית, אבל גם זה שיש שולחן זה התגלות אלוהית. תראה, בן אדם אומר, אני יודע מה יהיה. אני יודע מה יהיה, אלוהים יודע מה יהיה. יש התגלות של אלוהים דרך זה שאני יודע מה יהיה. נכון. אבל כשהשולחן תופס מקום, בן אדם משמין להתגלות אלוהית, כי אלוהים תופס מקום, אז הוא תופס מקום, נכון? זאת אומרת, יש התגלות אלוהית מסוימת בלתפוס שטח, ויש התגלות אלוהית מסוימת בלדעת. נכון. יש גם כן צמצום, כי אתה יכול להגיד אם אלוהים יודע מה יהיה, אז הוא לא אלוהים. כזה אומר שהוא כפוף לאיזה חוקיות. אתה יכול להגיד שאם הוא תופס מקום, אז הוא לא אלוהים, כך הוא כפוף לאיזה חוקיות. קיצור, אין לזה, זה צורה. אבל יש צורה שבה, יש צורה שבה אלוהים עושה את הכל, ואם הוא עושה את הכל, אז הוא יודע מה יהיה. וכולי וכולי. אבל זה אמת. זה לא באמת ככה. זה גם ככה. בסדר, אבל זה לא שונה מזה שגם השולחן התגלות אלוהים. בסדר? כן, זה אותו צורה. את יכולה לצפות משהו? אני אגיד לך לצפינו, כי אמרתי לו שניבא שהוא היה שם משהו עם ה... כן, אתה סיפרת. אבל אני לא זוכר למה הגעתי לזה בכלל. בכל מיני, עכשיו תסתכלו. גם כשאמרתי זה כבר לבנתי למה עכשיו, אז תסתכלו משהו. אם כבר מדברים על שקרים, אז מה מדבר על עד שקר קטן? יש עכשיו, כאילו איך אנשים משקרים? עכשיו מדינת ישראל הגישה לפייסבוק בקשה להוריד דף שקורא לאלימות נגד מדינת ישראל. עכשיו, מה היה קורה אם אותו דף בדיוק היה נגד החמאס? שכל הפלסטינים מתאחדים להפיל את החמאס. זה מה שאומר את זה. שנייה. האם גם אז מדינת ישראל אתה אומר, תראה, זה אלימות, אנחנו נגד אלימות. לא, זה מבורך. כן, אבל ברגע ש... עכשיו, ואם היה באיראן, אנחנו בעד להפיל את האיראנים. זה מבורך, נקדם את זה בפייסבוק, שיפיל אותם. אבל זה נגדך, לא, זה אלימות, זה נגד אלימות. מה אלימות? למה זה אלימות? וכשזה קרה שלשום, כשאמרו להפיל את מצרים, לא התלוננת? מה אתה חושב בפיל אותך שזה אלימות? כאילו זה שיגעון, אבל תראו את גודל השיגעון. הרי איזה טיעון הם אומרים לפייסבוק להוריד את הדף? בסוף הורידו את הדף, אבל איזה טיעון? כן, אבל איזה טיעון? מה הטיעון? אומרים, תראה, אתה יודע שכשהיה דף פייסבוק להפיל את מצרים, נפל מצרים.
אז אתה יודע כמה נצק זה יכול לגרום עם פה ישראל? וכשהפילו את המצרים, גם ביקשת שומד את הדף. אז למה את הדף לא הורידו? אבל זה הטעיה. זה גודל המרמה. בן אדם לא קולט מה הוא אומר. אם לא הוא לא... כי אם היו אומרים בוא נפיל את ההפך, אם אומרים בוא נפיל את כל אלה שרוצים להפיל את מדינת ישראל. או, זה טוב, נעשה קמפיין, בוא נקדם את זה. אפילו לשתול ישראלים שיקדמו את זה, איך זה עובד? הרי היו כבר מוצאים את הישראלים דוברי ערבית שיקדמו את זה אצל הערבים להצטרף לדף הפייסבוק שהוא קורא להפיל את החמאס. אבל כשזה נגדך, אתה אומר, לא, זה אלימות, זה נגד, הפייסבוק אומר נגד אלימות. כן, כאילו שעל המצרים לא כתוב אלימות, על הצורה לא כתוב אלימות, רק על ישראל כתוב אלימות וזה נגד אלימות. זה ההטעיה, אבל למה אתה את עצמו? עכשיו אז מה אמרנו? אמרנו ככה, אמרנו לגבי... אבל זה לקח משהו קל לך, זה אינטרסים, אתה כבר... הסברנו רק שהרגש הוא לא שכל. זה מה שאני מסביר עכשיו, אמרנו ככה. עכשיו הפוך. אמרנו ככה. אתה, הטווח הרגשי שלך הוא תלוי בטווח ההבנה שלך, ואתה בכל רגע מרגיש את מה שאתה מבין. אמרנו לגבי הפוך. אתה לא יכול להבין את מה שאתה לא יכול להרגיש. אתה לא יכול להבין? את מה שאתה לא מסוגל להכיל רגשית. להכיל. אם היית מסוגל להרגיש... עכשיו, מה אתה לא מסוגל להרגיש בו את האחרי? אתה מסוגל להרגיש הכל, נגיד, אוקיי? אבל לדוגמה, אם נגיד אתה, קשה לך מאוד להרגיש, בן אדם, קשה לו מאוד להרגיש שמחה מכך שהורגים את הילדים שלו, אז קשה לו מאוד להבין שזה טוב. למה? הוא לא מסוגל להרגיש שזה טוב. לדוגמה, דבר נוסף, בוא נלך לקצה. בן אדם לא מסוגל להרגיש שזה גם זה וגם זה בו זמנית. הוא אומר, תקשיב, תבין, זה גם יש, וגם אין. אבל הוא פעם מנסה להרגיש את זה, הוא אומר, אני לא מצליח להרגיש את זה. אני לא מבין את זה. לא מסוגל להבין את זה, לא שאתה לא צריך להרגיש את זה. תתבונן, תתבונן. אתה אפילו בשכל לפעמים יכול להבין שזה ככה, אבל אתה לא מסוגל לחוות את זה. אתה אומר, אני אבל לא יכול לחוות כזה דבר. אז אתה לא מוכן לקבל שזה נכון. אתה, תרכז, אתה מוגבל להרגיש את מה שאתה מבין. אבל אתה גם מוגבל להבין את מה שאתה מרגיש. זאת אומרת, אתה לא יכול להבין משהו שאתה לא מסוגל לחוות אותו. אם אתה לא מסוגל לחוות שטוב ורע זה אחד, אתה גם לא מסוגל להבין שזה אחד. אתה רוצה לדעת כמה אתה מבין, עד כמה שאתה מסוגל להרגיש. זה אותו מנגנון. יש לך יכולת, ולרגש ולשכל הייתי קורא במילה אחרת, תפיסה. עד כמה אתה מסוגל להכיל בתוכך, ברמה השכלית, רגשית, אינטלקטואלית, איך תקרא לזה, עד כמה אתה מסוגל להכיל את, את הידיעה הזאת בתוכך. להכיל פירושו בהבנה ובתחושה. כי אם אתה לא מסוגל, כי אם אתה מסוגל להבין את זה ב-100%, אתה מסוגל להכיל את זה, ב-100% בתחושה. אז ובכל זאת אנחנו רואים שבמציאות יש שכל ורגש. למה? כי אנשים מניחים, למה? כי אנשים מניחים... כי אנשים אוהבים להפריד כאילו. שנייה. גם, אבל למה? כי אנשים מניחים, תראה, שכל זה כאילו אובייקטיבי. זאת אומרת, זה באמת ככה. לא, בלי הרגל, סך הכל יש לי שתי חוויות. אם אנשים היו מכירים בכך, תקשיב, אם אנשים היו מכירים בכך, שהשכל שלהם הוא לא יותר מאשר תחושת בטן, אז הם לא מבדילים, אני צריך להיות תחושת בטן. אז מה זה שכל אמיתי? אבל זאת לא החוויה ש... אז זה לא שכל. חכי. אני לא מרגיש ששכל זה הרגשה. אל תגיד תחושה, תגיד רגש. כי תחושה כמה... כי אני מסכים שרגש... תקשיב, תפעות פעם נעשה. בן אדם אומר, אני מרגיש שהבורסה עומדת לעלות. אוקיי. אני מבין שהבורסה עומדת לעלות. נגיד שני משפטים. אוקיי. עכשיו, הוא אומר, תראה, זה אני מבין שהבורסה עומדת לעלות, אבל זה אני רק מרגיש. ולמה אתה מרגיש? עכשיו, אם היית בודק למה אתה מרגיש, היית מגלה כי יש לך תהליך שכלי. אם היית מגלה למה אתה מבין, היית מגלה כי ככה אתה מרגיש. זה אני מסכים. אז זאת אומרת שמרגיש, אני מבין אותו דבר. עכשיו, אם אתה לא מתבונן, לא, זה אני מבין וזה אני מרגיש, אבל יש לך ביניהם קונפליקט. לא. כשאתה, יש לך קונפליקט במה שאתה מבין למה שאתה מרגיש, זה אומר שברגע שלך יש קונפליקט, בהבנה שלך יש קונפליקט. הבנו? ולכן... מה זה השכל האמיתי שרציתי? שכל אמיתי? מה זאת אומרת מה זה שכל אמיתי? לא, כי אם שכל... לא אמרתי פה מה זה שכל אמיתי. אם השכל שלך והרגש שלך יבינו את המציאות באמת, אז ממילא אין לך שום קונפליקט בין הרגש לשכל. עכשיו, ולכן, מי שמבין מרגיש, אין דבר כזה אתה מבין ולא מרגיש. אם אתה מבין, אתה מרגיש. אתה רוצה לדעת מה אתה מבין, תבדוק מה אתה מרגיש. וכדי להרגיש, צריך להבין. אתה רוצה להרגיש, תבין.
לא תבין ותרגיש. יש כאלה שחושבים לדוגמה מחשבה מסוימת שהיא שקרית, מניחים הנחה, ולפי זה הם מרגישים גם. מה זה אומר? נכון? זה אומר שזה רגש שקרי והבנה שקרית. נכון, אז זה קיים. נכון. אוקיי. אתה מרגיש את מה שאתה מבין. אם אתה מבין טעות, אתה מרגיש את הטעות. אם אתה בטוח בשכל שלך שקרה דבר רע, אתה בטוח שגם אתה חווה את זה. אתה חווה את זה, אתה מרגיש את זה. כמו שסתם דוגמה, מישהו חושב שעוברים אחריו, נגיד. נכון, נכון, אז הוא מרגיש שגם מגיעים אחריו, נכון. אז לפי זה, אוקיי. ומי שלא מרגיש, לא מבין. מי שלא מרגיש, לא מבין. מה זאת אומרת? אם אתה לא מסוגל להכיל את זה רגשית, אתה גם לא תבין. לכן אני כל הזמן אומר, תפקפק, תנתח, קודם כל תבין את הלימיטים שלך. תבין שזה שאתה לא מסוגל להבין שיש ואין זה אחד, זה לא שזה לא יכול שזה אחד. תבין שזה שאתה לא מסוגל להבין פה שזה אחד, זה רק בגלל שאתה לא מסוגל להרגיש פה שזה אחד. ואז כשאתה מבין את זה... כן, כן, להרגיש את זה. שנייה. כשאתה מבין... להרגיש את זה לפני שאתה מבין. כשאתה מבין, מבין. דהיינו מכיל בתוך אחת הידיעה שאומרת שזה שאתה לא מבין שיש ואין זה אחד זה בגלל שאתה לא מסוגל להרגיש את זה ואתה מבין ש...